שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ליום חמישי 25 לפברואר 2016. אז היום זה יום שאנחנו צריכים להתמודד בו לא מעט בין צרכי האגו שלנו, הצרכים הרגשיים שלנו, לאיך אנחנו מנתבים אותם בעולם. כלומר, איך אנחנו מוציאים החוצה את מה שאנחנו מרגישים שאנחנו צריכים בפנים בצורה שלא תהרוס לנו, אלא תסלול את הדרך בהמשך ההגשמה של השאיפות שלנו בתוך העולם. יש היום 150, קודם כל הירח במוזניים, מדבר הרבה על מערכות יחסים ועל הסיפוק שאנחנו מחפשים בחיים, על מה שחסר לנו בחיים. ומן הסתם, האספקט של 150 היום בין הירח לשמש מוסיף לכל הדברים שאני אמרתי קודם, ובאמת נותן לנו להבין איפה הקו צריך לעבור, איפה נכון שהוא יעבור, מתי הדברים שאנחנו רוצים ומבקשים הופכים להיות קטנוניים, ומתי הם באמת צריכים להיאמר, והם באמת צריכים לעשות, ואיך הם צריכים להיאמר ולעשות. אז הבוקר הזה יכול להיות קצת טריקי במובנים של מערכות יחסים, הוא יכול גם להיות בוקר שבו אנחנו נצטרך להבין שאנחנו לא יכולים אולי לחיות ברמת החיים שהיינו רוצים, ואנחנו צריכים קצת להצטמצם. האספקט הזה של 150 יכול להעיד על צורך בצמצום, בעזיבה מאחור של כל מיני דברים שהם לא באמת נחוצים לנו. הערב יכול להיות סופר נעים, עם זווית משולשת בין הירח לוונוס, זמן שבו קודם כל אנחנו יכולים להיות במצב רוח טוב מהרגיל. מערכות יחסים, אהבה, תשוקה, אוכל, שתייה, הנאות החיים, הנאות חושיות יכולות לזרום נהדר ביום חמישי בערב, ואני מאחל לכולנו שנהנה מזה. אנחנו לקראת כמה ימים שבהם השמש בדגים נצמדת לנפטון השליט של דגים, זמן שבו אנחנו יכולים לחוות גל של פנטזיה, גל של דמיון, גל שקצת מנתק אותנו מהמציאות היומיומית, אבל השאלה מאיפה ולאיזו סיבה. אם אנחנו ננצל את הזמן הזה כדי לרתום אותו לכך שיהיה לנו דמיון פורה, או רעיונות נהדרים ויצירתיים לגבי העשייה שלנו, פרויקטים אומנותיים, כל הדברים האלה הם טובים מאוד עכשיו. אם אנחנו נשתמש בו לבריחה מהמציאות ומהדברים שצריכים טיפול, לא טוב, לא טוב. מרקורי בדלי בשישית לשבתאי, ימים שבהם המוח שלנו חד, החשיבה שלנו יודעת את הדרך, יודעת איך להתקדם, מה צריך לעשות, ללמוד וליישם, זה טוב לעבודה, זה מתנגש עם הצמידות ההולכת ובאה של נפטון שמש, אבל זה יכול גם לעבוד טוב אם אנחנו לוקחים את הטוב משתי הקצוות. מוסיפים קצת פלפל מלח של דמיון ופנטזיה לתוך העשייה הריאליסטית שלנו ביום יום. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.